תבחרו סקין, כמובן נשים אותו, יש לי 56 סקינים, תבחרו אותו, בפעם הבאה, בסרטון הבא הוא יופיע פה, תחליטו, עכשיו 59, אנחנו עושים סרטון, עכשיו תגיד משהו לצופים. מה? תגיד משהו לצופים. היי. נו סאב. אוי. שעה? ועוד לא הסברתי להם מה הסרטון עכשיו. שנייה דקה. הסרטון הזה שחבר שלי שקוראים לו שואה, תראו אותו, הוא מחליט עליי במשך כל המשחק. אם אגיד לו, אם הוא אומר לי רק את כל הלב שלך, אני זורק את כל הלב שלי. כאילו הוא הבנתי את הקונספט. תקשר אליו? שם, הסברתי להם מה עושים בסרטון. אחי, אני לא אהיה רשע שלי, אני לא אגיד לך, פתאום שאתה לוקח פלט של קונפליקט לרכבת, אני לא אגיד לך, אני לא אהיה כזה רשע. טוב. אני אוקיי ככה. אני לא אהיה כזה רשע, אני אומר לך. תוריד את הנשק. תודה רבה. אתה תזוז. אתה יכול. אתה מבין? אתם מבינים מה זה עכשיו? הוא עשה טעות שהוא אמר לי את זה. הסברתי להם מה זה עושה. הסברתי להם, כאילו, אתה מחליט עליי במשך כל המשחק. כן, למשך כמה משחקים. או שאתה רוצה למשך משחק, ואז אחרי זה אתה עושה לי משחק הבא. מה? או שאתה רוצה למשך משחק, ואתה תעשה לי משחק הבא. אתה. לא. תגידו בתגובות אם אתם רוצים שנעשה עוד כאלה. רק בלי. אז למי עוד אני אעשה? אם אתם רוצים שנעשה חלק 2, תירשמו לערוץ. שם אני רוצה 2. הם שמעו אותי אחי בכלל? כן, שומעים אותך. אפשר בניות. תביא קצת בניות. תביא חצי מהבניות שלך. למה? תביא. למה? תביא חצי מהבניות שלך. תודה רבה. זהו מספיק. תודה רבה. ככה את זה אתה רוצה? זה מרגיש לי כאילו אני הכי רשע בעולם, אחי. זה מרגיש לי שאני ממש רשע, אחי. לא יודע למה, אבל זה מרגיש לי ככה. זה כל הסרטון. בוא. תנו לייק אם אתם חושבים שהסרטון הזה טוב. תדפו עד הסוף. יהיה כיף לצפות, אני ממליץ לכם. תדפו עד הסוף. עד הסוף. שם מלא. תן לי
תן לי נוג. די, שלום! אל תיגע בטבע, אל תיגע. תחזור אחורה. אחי, זה מרגיש כאילו אני שולט עליך. בוא לפה עכשיו, אתה לא עושה כלום, בוא לפה עכשיו. נתן, אתה אוהב את הסרטון הזה שאני אעשה לך את זה? אני לא, אתה כן. אתה אוהב את הסרטון הזה, אני לא. צא מהאופנוע ותענה לי לאוטו. היי בן אדם! אל תרד לבן אדם. לא. אל תיגע באוטו גם. אל תיגע באוטו שאני עושה את זה. תחכה לי פה ואל תזוז מהאוטו מילימטר. מילימטר. אמרת לא לזוז מהאוטו? לא לזוז. אבל אמרת לא לזוז, אני יכול לקחת אותו אותי. תסכימי תועלת. מה זה אחי? הוא מתחמקן הבן אדם הזה. הנה, לא לזוז מילימטר אמרתי לך. אבל אמרת מהאוטו. האוטו בא איתי. זה הבעיה. חושב שאני פרייר? נתן, אתה עכשיו לא עשית לפי החוקים. אני עשיתי, אתה אמרת לא לזוז מהאוטו, אבל אני זזתי. אמרתי, לא לזוז, אז אל תזוז ובוא תבוא לאסוף אותי ואז תיתן לי לזוז. נתקעתי. בוא תאסוף אותי עכשיו. שנייה, נתקעתי. מה זה שנייה? אתה לא עושה לפי החוקים, נתן. אחי, אני נתקעתי. אתה שומע טוב? צא מהאוטו. תעלה לאוטו. זה מרגיש לי התעללות בזה. תראה בו! צא מהאוטו, צא! תראה אותו! תפנש! אין לי שוטגן. אל תיגע בלוט של האנשים, אל תיגע. נתן? תוריד את זה. נתן? טוב, אני רק עכשיו מסכים לך לקחת ככה. אל תעלי לאוטו של אף אחד. תעיף את האוטו הזה אחורה לשם. למה זה עוד משהו מגניב? תלך לאוטו שלי. נתן, יא משוגע. זוז, שם זוז, יש לי משהו מגניב לעשות, זוז. לעשות פה? לא, תקשיב, לא! תעבור למקום, בבקשה. יורים עלינו, יורים! תעלה לאוטו שלי. תעזוב כל תיבה שאתה רואה, ואם אתה רואה בן אדם, תגיד לי, תצא אליו, תסמן אותו ואני אעבוד אותו. ואם הוא טוב, אתה הולך אליו, אתה קודם הולך לבן אדם הזה, בודק אם הוא טוב,
ואז אם הוא גרוע, אתה נותן לי להרוג אותו. אם הוא טוב, אתה מנסה להרוג אותו אתה. טוב? תראה מאוטו ובוא אחריי. צריך להגיע עכשיו ללמפד הזה. בוא, אל תסתכל אחורה. בוא אחריי. איפה? בינתיים זה בדרך של הרכבת. פה. זה למה נתן. די, באמת? אני על הרכבת. תראה! לא! הוא טוב. טוב, זה יהיה סרטון. סתם נעשה עוד אחד. מה נראה לך? עוד משחק. מה? עוד משחק. אחי, אחותי רואה סדרות של תינוקים. שם אתה יודע שאנחנו בסרטון. אז כל העולם ישמע אותה. טוב, שם, נראה לי זה היה הסרטון, אין לי כוח. אני גם צריך לערוך את זה. שם, אני גם צריך לערוך את זה. רוצה את זה? תן לנו ברגע. טוב, ביי! שמעת גרקס שלי? לא עצרתי. נתן, לא.